או, למה את בוכה, ילדה גנבת חמודה? או, ובוי. תנו לי את זה! או, סבא בז'יקה שזיף, איזה כבוד! יופי שבאת, איזה כבוד! דרור, ילד שלי, בוא תמזוג לאיש הנהדר הזה פה, shall we? עמליה, בציר 43, גוף כבד, טעם עשיר, בבקשה. זה לא... כנראה שהיה בלבול בקונטרנר שצריך... כנראה שה... חיימון לימון? מגיל. מר בז'יק, יש עוד מבחר עשיר לשתות ממנו? יש קונטרנרים שעוד לא... אוקיי, בסדר. אתם תאכלו את זה, איכסה, איזה מנה הכנתי לכם. דרור שהוא צודק, זה בתקנון. כן, בתקנון, כן. אוקיי, אז איך הפרוצדורה? בתקנון, כן. ופעם? תגיד לי, חצי הזקן, מי? אתה בכלל שתקבע איזה דוכן עם המצרכים מרענן? יאללה, דוס לי מעיניים לפני שהתפעים אותם ככה ניתן בנורד. כן, תוציא, אר, שחרר את הקרק, אנדרור, אר. מה זה פרופלו? זה הקסקט, יא חרא! לך, כולם חושבים שאתה מסריח! תשמע על זה, זקן, עם קסקט הוא הולך לי! אתה מלא נודים כל הזמן! כולך נודים! תוציא את הנודים, אתה מלא נודים! עכשיו בפרונטין? מה אתה מאיים בכלל? קטיאר זיפט! עכשיו, בן אדם מבוגר, מתנהג ככה. אתה מבין?